אז מה הולך חברים? טוב שבאתם כי היום. ממש היום יש לנו תוכנית מטורפת בפסט טיווי, אז אנא, על מה אנחנו מסמנים והיום? דברי אליי. היום יהיה איתנו חורכוגרף, כתבנו בשטח שיפגוש את כוכבי הפסטיגל בחזרות הריקוד שלהם, וגם גפן ברקאי המהמם יתארח כאן באולפן. אז יאללה, לא נבזבז פה הרבה זמן, ובואו נתחיל כבר עכשיו, אז נהיכן! תאמין על תודה. אז מה הולך כולם? טוב שחזרתם, כי הולכת להיות לנו פה תוכנית מדהימה, נכון, אנה? תגידי להם את זה גם. באמת הולכת להיות תוכנית מדהימה, אבל קווין, בוא נדבר רגע על משהו. מה זה היה בחזרות ריקוד? מה, שהפסטיגל כאילו את רומזת שאני לא בכושר? ההפך, אתה הכי בכושר, פשוט נתת שם ברייקדנס. חשבתי שעוד שנייה אתה מאבד מרפק או משהו. מה פתאום? איזה מרפק? המרפק מחובר למקום, אני מיומן, אני רקדן ברייקדנס מאז שאני ילד, אנה, באמת. וואלה, לא ידעתי. תחרות והכל, לא ידעת כאילו באמת ברצינות? באמת לא ידעת. אז אנה, אני מבטיח לך שיש עוד המון דברים שלא ידעת, שימי לב לזה. מה, מה לשים לב? שימי לב לארבעה דברים שלא ידעת על ריקודי הפסטיגל. וואו, מדהים, קדימה. עובדה מספר אחת בפסטיגל מופיעים רקדנים מכל העולם, ובשנה שעברה הגיעו לרקוד רקדנים מצרפת, ארצות הברית, רומניה וקולומביה. שאלי אותי מי היה הכי חסר? מי? אני, איך לא יודעת לענות על השאלה הזאת? דברי על עובדה מספר שתיים. אוקיי, בפסטיגל הקודם למרגי ונועה קירל היה קטע של ריקוד באוויר, ובאחת ההצגות הם בטעות נתקעו באוויר למשך דקה שלמה. דקה שלמה, באמת? דקה שלמה. טורף לגמרי, זה נשמע לי כמו אתגר משוגע. עובדה מספר 3, הרקדן הכי צעיר השנה בפסטיגל חגג 18 ביום הראשון לחזרות. את קולטת מה זה? זה בגלל שההשתתפות לרקדנים במופע היא מגיל 18 ומעלה. מטורף. אוקיי, עובדה רביעית ואחרונה על רקדני הפסטיגל מוכן. אני, תני לי להגיד, בבקשה. טוב, נו. אוקיי, אז בפליי פסטיגל הולכים להיות 115 מופעים, מה שאומר שכולל החזרות, אנחנו הולכים לרקוד את שיר הנושא של הפסטיגל 2036 פעמים. טוב, את זה סתם המצאת. בגדול, חישבתי בערך כזה, אל תפסי אותי על המילה, בוא נמשיך. טוב, קווין, למה לדבר על ריקודים אם אפשר לראות אותם? שלחנו את כתבנו חורכוגרף לחזרות של פליי פסטיגל, כדי שיחשוף בפעם הראשונה איך נראים כוכבי הפסטיגל שהם מרוקדים בטרנינג. באמת? חורכה, שומע? הולה, קווינית ואנה, ברוכים הבאים לחזרות הריקוד של פליי פסטיגל 2019, ויש היום הרבה ריקודים. יש ריקודים, יש חורכה. יאללה, נעשה מתיחות ותאו איתי. תאו איתי, כבר נו! ווידו! אליאנה תידר, אולי תלמדי אותי איזה מוב מיוחד למסיבה. מסיבה. אוקיי, אני אלמד אותך משהו מהפסטיגל, אוקיי? אוקיי. תלמד גם אותי, זה משהו. תראי, תראי. לאנטד. תנסי רגע, תנסי רגע. תעשי עכשיו חולולוש. מעולה, נורא אהבתי. הם ממש גורמים לי לקנה, אני לא יכול יותר, אני מקנה. אני נמצא כאן עם חנוך רוזן, במאי הפסטיגל האגדי, שכבר, ואיש שנראה כבר 20 שנה אותו דבר. תגיד לי רגע, מי יותר זמן בפסטיגל, אתה או אליאנה תידר? שאלה טובה, טל מוסרי. ברור, הוא כבר 30 שנה נראה אותו דבר. ספר לי רגע, אולי קצת, מה הולך לקרות השנה בפסטיגל? הולך להיות משקפיים וירטואליות, ברגע שנשים אותם ניכנס לתוך עולם פנטסטי מטורף. תגיד לי רגע, כמה בערך רקדנים יש השנה בפסטיגל? 350. אבל רגע, שאלה. 350 רק במערכה הראשונה, השנייה 2000. רגע, 2000 זה מספר יפה, אבל אולי יש מקום גם לרקדן אחד שהוא ככה... אתה? קטיך, יפה, לובש חולצה פרחונית עם שיער שופע, רגל צולעת, אבל זה לא מפריע, באמת. אולי יש? אין בעיה, זה לא עניין של איך שאתה נראה, זה עניין של איך שאתה מקרין מבפנים, ונראה לי שיש לך אנרגיה מטורפת. חברים, תרשמו חורכוגרף, הרקדן הראשי של הפסטיגל השנה. מהר לפני שהוא יתחרט. תודה. תודה רבה. ביי. אולי אתה יכול להראות לי, סגי, מוב מטורף, והרי זה אני אנסה או לעשות אותו, אותו דבר, או שאני אלמד אותך משהו מטורף הרבה יותר שאני יודע. סבבה. Five, six, seven, eight.
nervioso, sí, nervioso. No puedo más. Este es la barroso de así, la genial, pues algo, sí. אוקיי, תודה רבה לך, חוריאוגרף. בהחלט למדנו כמה מובים. ועכשיו בוא ניתן קצת תשומת לב לשחקן, לדוגמן ולחבר היקר שלנו, גפן ברקאי! אז מה קורה, גפן? וולקאם, וולקאם. איך על הקובייה שלנו? נחמד, נחמד. זוהר. אני אמרתי לך שבחרנו את הקובייה, זה במיוחד. זה היה נכון. זה במיוחד. בחירה נכונה. טוב, גפן, זה בעצם הפסטיגל הראשון שלך. אתה משחק כבר שנים, אבל הפעם אתה הולך להופיע על במה בלייב מול אלפי אנשים. איך זה מרגיש בינתיים? איך זה שונה מלשחק בטלוויזיה? זה בטוח שונה מטלוויזיה. זה מאוד מרגש. אני כזה תמיד הייתי בטוח שאני אהיה שחקן כדורסל, אז כזה הייתי בטוח שאני אגיע להיכל הזה בתל אביב בצורה אחרת. והגעת להיכל בצורה אחרת. אבל כן, כזה עכשיו זה יהיה מול אתה יודע משחק כדורסל? כן, אבל לכיף. אני צריך לעשות את זה עם משחק כדורסל. אתה יודע לשחק? נלמד בשביל אתה לא בכדורגל? לא יודע, אז מי, נו, תמשיך, בבקשה. טוב, עוד שאלה, ספר לנו על הדמות שלך, את מי אתה מגלם, אנחנו סקרנים רצח. חייב לדעת, לדבר עליי, אני יכול לשפוך הכל. אני משחק את גפן. אוקיי. כי כאילו ככה זה. קאט, מה קורה פה? מה קורה פה? והוא נער שהוא לומד בפנימייה. והוא, כאילו, הפארט שלי זה כזה עם שירה לוי ועם עדן, וכזה קורה... מה? מה? די. מה? מה קורה שם עם שירה לוי? מה קורה שם עם... נחכה ונראה. קורה שם משהו עם שירה לוי? נחכה ונראה, אני לא יכול לגלות. הוא טוב בזה, הוא טוב בזה. קורה שם משהו עם שירה לוי? אולי! כן, אנחנו לא זז. בתוכנית הקודמת סיפרנו לצופים שאתה אמור להתארח אצלנו, ביקשנו שיכתבו לנו מלא שאלות שמעניינות אותם. אוי ואבוי. אז יש לנו כאן שאלה אחת, מיטל גלבוע. גפן, אתה גם שחקן וגם דוגמן. ממה אתה נהנה יותר? אני חושב שאני נהנה יותר ממשחק, אני חושב שיש בזה יותר עומק, וזה כזה יותר מה שאני רוצה לעשות. אני גם מדגמן, שזה נחמד, אבל יש לי יותר כזה פשן ל... אם זה באדם נגיע למקום, הוא מלך. איך שהוא נכנס, הוא מלך. טוב, תקשיבו, אני מעלה פה הילוך. מה דעתך לעשות איתנו סיבוב של שאלות בחמש שניות? לא. יש לך חמש שניות לענות על זה, אתה חייב לענות כן, כי כבר הכנתי את השאלות. אז לא, דווקא הכנתי שאלות. בוא נשאל את זה עוד פעם? אוקיי. אוקיי, אוקיי. אז הולך ככה, כל אחד בתורו מרים כרטיסייה, שואל שאלה, ומי שאחריו עונה, אבל תוך חמש שניות. אני שואל את גפן, גפן שואל את אנה, ואנה שואלת אותי, וכן הלאה וכן הלאה. אם לא היית עושה מה שאתה עושה, מה היה המקצוע שלך עכשיו? שלוש, שתיים. אדריכל, אדריכל, הייתי אדריכל. אדריכל? אחותי רוצה ללכת ללמוד אדריכלות. אז אולי במקום שירה לוי? לא. טוב, אז עכשיו תורי. בבקשה. כן, אימא, זה מלחיץ אותי, נו. אוקיי, מוכנה? כן. מה אתם עושים כאילו אתם במתח? אתם כתבתם את השאלות. האמת שלא. לא, האמת שלא. בסדר, בסדר, אוכל את זה. בסדר. אנה, יש לך רק אפליקציה אחת להשאיר בטלפון שלך, מה היא? 5, 4, 3, 2. אינסטגרם. אינסטגרם? כי זה הכי כאילו, זה הכי קשור אליי. ולא היית כזה מנסה לדבר עם אנשים אליי, אולי עם שיחות. קודם כל, אני מעדיפה שיחת טלפון. מהאינסטגרם, אנה קדימה. לא רוצה לשאול אותך. אז תשאירי אותי. בבקשה. אם היית נולד בת, איך היו קוראים לך? כבינה, כבנון, אנה. קווין. קווינה, קווינה, יפה. קווינה. אוקיי. קווינה. גפן, מה המילה האהובה לך בעברית? 3, 2, 1? כן. אח שלי. וואו, זה היה. אוקיי, אנה, מה עדיף, לדעת לרקוד או לדעת לשיר? עכשיו אני צריכה לבטל על משהו אחד. 3. לדעתי לשיר. לדעת לשיר? כן. אני גם חושב. אוקיי, אם היית צריך להמציא נושא לפסטיגל, מה היה נושא? קרישות. קרישות כמובן. קרישות. כולם מתחפשים לקריש נקבה. אתה לא מכיר, אוקיי. אתה לא מכיר שאני אומר שתאכל אותך קרישה? הוא קרישה בעצם. תוציאו בבקשה את גפן. גפן, אם היית יכול לבחור כוח על מה הוא היה, 5, 4, 3, 2, 1? לעוף. יו, יפה, גם עניין. לא, אני יכול להחליף את זה, אני יכול להחליף אבל. תחליף, כן, יכול. הייתי רוצה לדעת לקרוא מחשבות. אם היית חיה, איזה חיה היית ולמה? ולמה? דולפין. למה? 3, 2, 1. כי זה כיף לראות את כל הים.
כל חיה רואה את כל הים. כן, אני מדברת את השפה של הדולפינים, אז נראה לי אני הכי מחוברת. כי את יודעת לעשות את ה... את הדבר המוזר הזה שעשתה. בבקשה, תעשי. זה לא מוזר, זה... מוזר. זה... מה עדיף לעשות חזרות ובסוף לא להשתתף בפסטיגל, או להשתתף בפסטיגל בלי חזרות? לעשות פסטיגל בלי חזרות. עדיף, אתה תחות עושה משהו. נו, ואז איך תצא בפסטיגל? אני אלמד אבל, את יודעת, 4, 5, 6 מופעים. בבקשה, גפן, שאלה אחרונה, אתה מוכן? אחרונה? אחרונה. וואי, וואי. אם אתה יכול לאכול רק 3 מאכלים כל החיים, מה הם? 5, 4, 3, 2, 1. פסטה. פסטה. שוקולד. שוקולד. ואפרסק. פרסטיק. מה קורה איתך, אחי? טוב, אני רוצה לסכם את המשחק הזה בכך שהוא היה, מה זה לא 5 שניות? זה היה משחק 10 שניות ומעלה. אתם גם שניכם רימיתם. טוב, עד כאן פסטיבי להיום. התוכנית שמסמנת לכם וי על כל מה שרציתם לדעת על פליי פסטיגל. תודה לגפן המדהים שהיה איתנו היום. תודה גפן, אוהבים אותך מלא, וכבר בשבוע הבא תהיה איתנו כאן אליאנה תידר בכבודה ובעצמה. אז קדימה, תכתבו לנו עכשיו בתגובות שלו שתרצו לשאול אותה כל דבר שתרצו. אליאנה תהיה פה? די, אני מתרגשת, קווין, אני מתה לפגוש אותה. אנה, לפני 4 שעות ראית אותה בחזרות. מה קרה איתך? בסדר, בכל זאת. אנחנו אוהבים אתכם מלא מלא מלא, דברו איתנו. רגע, סלפי, סלפי, סלפי. סלפי. אסור לפספס. סלפי. זה גם גפן. עם גפן בכלל. בכלל חייבים סלפי. פלי פסטיגל, כמו במשרד.